עניין אחר. עמותת משולחן לשולחן עוסקת בהעברת מזון עודף מגני אירועים ומסעדות. איזה מעבר אלגנטי. כן, מזון עודף, קישור, לעמותות ונזקקים, אבל, רגע, ופה מגיע הייחוד שלה, היא החליטה לשים דגש על איכות הסביבה ולהפוך לירוקה יותר, בעזרת ארגון גרין אג'נדה. המנכ"לית, קרני גוברין סגל, בוקר טוב. בוקר טוב. מה זה בעצם להפוך את הארגון לארגון ירוק יותר? מה עשיתם איתם? באופן כללי, ארגון ירוק יותר הוא ארגון שפועל מתוך אחריות לסביבה. כלומר, הוא משלב יעדים ניהוליים סביבתיים בפעילות היומיומית של הארגון. אנחנו בגרין אג'נדה בדרך כלל פוגשים עסקים. כל מיני סוגים של עסקים, חברות תרופות, משרדים של עורכי דין, חברות הייטק. כשפנו אלינו מעמותת שולחן לשולחן, זה בעצם מקרה מאוד מאוד נדיר בכלל בעולם, שמלכ"ר רוצה להרחיב את האחריות שלו מעבר למעשים הטובים, ואין ספק שהם עושים ממש מעשי צדקה יום-יום, ולהגיד, אנחנו רוצים לעשות את זה תוך כדי צמצום הנזק הסביבתי. איזה נזק סביבתי ארגון כזה בכלל יכול לחולל? ארגון כזה, קודם כל, משתמש במשאבים כמו כל ארגון. הוא צורך חשמל, הוא צורך מים, הוא צורך דלק. הוא עוטף את המזון. אפשר לעטוף אותו בפלסטיק, אפשר לשאת אותו בשקים מסוג מתכלה, לא מתכלה, רב פעמי. הרבה מאוד סוגים של נזקים. המזון זקוק לקירור, גם כאן. שוב, משאב החשמל, משאב אותם חדרי קירור. איזה סוג של קירור הוא עושה בשביל המזון הזה. אז מה עושים באמת? איך אתם מובילים אותו להיות ירוק יותר וחסכוני יותר? אנחנו עובדים עם העמותה הזו, בעצם כמו שאנחנו עובדים עם כל ארגון אחר. אנחנו מסתכלים על אותם ממשקים של הארגון עם הסביבה, שואלים את עצמנו איפה נעשה הנזק. נותנים לנזק הזה גם מחיר כלכלי, כי בסופו של דבר התרומה לסביבה אמורה להיות גם תרומה לכיס. והיום אין ספק שכמו שהלקוחות בעולם בעיקר וגם בארץ מעדיפים מוצר שהוא ירוק, מעדיפים שירות מחברה שאחראית לסביבה, כך גם התורם רוצה לתרום לעמותה שהיא פועלת מתוך אחריות סביבתית. אז אנחנו מודדים. אני חייבת לומר שזה מקסים ונפלא ונהדר, ועם זאת יש בזה איזה משהו שהוא קצת לעג לרש, כי יצרני הזבל הגדולים ביותר הם לא השכבות שבהם העמותה הזו מטפלת, אלא דווקא העשירים. ככל שיש יותר כסף, אנחנו רואים את זה ממש במפת פחי הזבל. החברות הגדולות. כן, ככה אתה גם מייצר יותר זבל ומזיק יותר לסביבה. בעוד שהעמותה הזו דווקא עוזרת לשכבות שהן יצרניות הזבל הקטנות ביותר, פשוט כי אין להן את המוצרים הגשמיים האלה. זה נכון שמייצרים פחות זבל, אבל גם יש פחות מודעות. בעצם כשאנחנו רואים איפה קיימת המודעות, המודעות קיימת אצל האנשים שמייצרים את הזבל. כלומר, המזיקים ביותר. המזיקים ביותר, שהם גם בעצם מניעים חלק מהפעולה. מה שמעניין בכל העשייה הסביבתית זה שזה לא חייב להיות אוכלוסייה כזו או אחרת. כולנו יוצרים נזק, המודעות בעצם צריכה לחלחל לכולם, וכל שינוי שנעשה בארגון, בעמותה, לצורך העניין, מול תורמים. מול חברות שתורמות. כלומר, חלק מהפעולה שאנחנו נעשה זה גם מול אותם ספקים של מזון שתורמים את המזון, לשאול את עצמנו ולבדוק מה אפשר לעשות בנושא האריזות, לדוגמה. מול אותם תורמים, מול העמותות שמחלקות את המזון, ומול אותם מתנדבים. צריך לזכור שהמתנדבים הם אנשים שאחרי זה חוזרים לאותו משרד, עורכי דין, או רואה חשבון, או חברת הייטק, או בית חולים, וגם שם הם יכולים להניע את אותו תהליך, וככה מגיעים אלינו, כמו גרין אג'נדה מוצפת בפניות של אנשים מכל מיני מקומות. נהדר, נהדר. קרני גוברין סגל, תודה רבה לך. תודה.